יש לי תלמיד, בחור צדיק, מתוק, מנתניה, יהודי יקר מאוד. הוא אומר לי, תשמע הרב, אתה לא תאמין. התחלתי עבודה חדשה, נהג משאית. עוצר אותי שוטר. בא אליו למשאית, אומר לו ככה, עושה לו ככה. תן לי ראשונות קודם כל. אתה פתחת את הטכנוגרף, יש איזה משהו של משאיות, נהגי משאיות, ככה הוא הסביר לי. כמו שעון כזה, שהשעון הזה מראה כמה נהג משאית נוהג מהרגע מה, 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 מה שהוא התחיל היום. עכשיו, אם הוא לא פותח את זה, אם הוא לא מפעיל את זה, זה קנס רציני. זה עבירה על החוק יש נהגי משאיות שנוסעים 15 שעות, 17 שעות, הם מסכנים את האנשים בכביש, את הציבור, ובגלל זה נוצרות מלא מלא תאונות. אז הוא אומר לו, הפעלת את הטכנוגרף? פתח רע, לא הפעיל אותה, וואי וואי, הוא רק התחיל עבודה. השוטר התחיל לצעוק עליו, אתה לא מתבייש, לא, אתה, אתה יכול לסכן את הציבור, כמה זמן אתה נוסע? הוא אומר לו, וואלה, אני אומר לך, נסעתי רק עכשיו, נראה לבוקר. עכשיו הוא מתחיל, לה... מתחנן אליו, כאילו, אל תן לי דוח, אני רק התחלתי עבודה, אני בחור צעיר. הוא אומר לו, אין דבר כזה, זו עבירה חמורה על החוק. והוא אומר לו, אני מתנצל, אבל אתה יודע, אני, אני מסתכל על העיניים שלי, עכשיו התעוררתי. הוא אומר לו, אתה נראה לי עייף, נראה לי לא ישנת. בקיצור, מתבקח, ריתו, הוא מתווכח איתו, והוא מתווכח איתו בחזרה. עד שהשוטר אמר לו, אין דבר כזה, אתה מקבל פה דור, טח, נכנס לתוך המכונית שלו, של המשטרה, וסגר את הדלת. פתאום הבחור הזה מספר לי, תקשיב, הרב, אני אגיד לך את האמת, נכנסה לי בושה כזאת, כזאת גדולה בנשמה. אני בן אדם מי שנותן לי טובה, או מי שחס ושלום מצער אותי, זה הכל שליחים של השם וזה בורא עולם. וזה מגיע לי. מה קרה? בא שוטר, עד שאני בניסיון, אני מתחיל לצעוק פה. למה אני לא אומר בורא עולם? כי באתי באהבה, נגמר. הוא אומר לי ככה, אני אומר לעצמי, בזמן שהוא כותב את הדוח. הסתובבתי, אמרתי, ריבונו של עולם, אני מצטער לעצמו, לעצ... עצמו, בשקט, כשאושים מדבר עם עצמו. אני מצטער, קבל באהבה. סליחה על מה שהיה פה. השוטר פותח את החלון. והבחור מסתכל עליו, השוטר אומר לו, טוב, אתה יודע מה קיבלת פה? אומר לו, מה, אם אני זוכר נכון, זה 750 שקל ושמונה נקודות. מה, הוא אומר לו, תקשיב, מה התגובה של הנהג משאית? מה אתה רוצה שאני אכתוב פה? מה לכתוב פה? אז הבחור אומר לו, תודה לשם יתברך. אנחנו אומר לו, אתה רוצה שזה מה שאני אכתוב? זה התגובה? הוא אומר לו, כן. טוב. מגיש לו את הדוח, ואז הוא מסתובב, אומר לו, תשמע, אתה יודע שאתה יכול לערער על הדוח הזה. תראה למטה יש מספר טלפון, אתה יכול פה, להתקשר, יקבעו לך תאריך, להיפגש מול שופט, תעמוד במשפט מול שופט, אתה תיתן את כל הערעורים שלך, את כל מה שיש לך, את ההתנגדות, למה, כמה וכולי. אמר לו, טוב, תראה, אני אחליט כבר, תודה רבה, באמת תודה רבה, אדוני השוטר, להתראות. הוא אומר לי, הרב, תקשיב, קבע את תאריך הכל, אני מגיע למקום באותו זמן תאריך. מגיע הבניין, קחוו זה, נכנס, מזכירה. שלום לך, אני באתי לפה, מסתכלת, אומרת לו, אין לך דוח. מה למה זה אין לי דוח? יש לי דוח. היא אומרת לה, אדוני, היה לך דוח, הוא בוטל. הוא אומר לה, מי ביטל? היא אומרת לו, אני לא יודעת, לא כתוב לי מי ביטל. מה זאת אומרת, גברת? מה זה בוטל? אני אלך מפה עכשיו, יתקשרו אליי מה... עוד כמה ימים, למה לא באת? זה, לא שילמת בזמן, יכפילו לי את הזה, שלא יהיו טעויות. היא אומרת לו, תשמע, בחורצ'יק, כתוב לי פה במחשב, צועקת לו, לא? בוטל. <coughs> אתה רואה פה? איקס, בוטל. הוא אומר לו, אבל איך זה הגיוני? היא אומרת לו, לא יודעת, כתוב בוטל זה בוטל. הוא אומר לה, תגידי לי, אני יכול ללכת הביתה? היא אומרת לו, כדאי לך ללכת, תיכנס לשופט, ויעיר עליך את הקנס. אמר לה, תביא את הדוח, מה ש... היה, היה, והלך לאוטו. הוא אומר לי, אני הולך בריקודים לאוטו, אבל אתה יודע מה למדתי? למדתי דבר אחד, שבן אדם רואה את הקדוש ברוך הוא מול העיניים, נגמר הסיפור. כל הבעיות יורדות.